סופר. שניים קופצים עליו, נותן את זה לשוחמן. הנה השלשה של שוחמן. מציל לדוליטל, שוב בריין אלן, מחזיר לשוחמן, עם החדירה, ביד שמאל, עם הנקודות. איזה סל גדול, הלו, חווקין. מונה לאלת, מונה להפועל באר שבע. שוחמן, נמלא לפאטון, מחזיר לשוחמן. עוד שלשה? יש לו. 13 שלשות להפועל אלת, מ-19 ניסיונות. נטע סגל עם האסיסט החמישי שלו. כמו שאמרת, השחקן שנכנס קצת קר. אובר לא מצליח להחזיר, שוחמן דווקא כן. אובר תחת של שניים, דוליטל פותח, דאגלס עם החדירה, מוציא לשוחמן בסוף השעון! עוד שלשה של חואקים שוחמן. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.